נקרא סיפור השיקוי המופלא. מאת יובל אברמוביץ', יורם אביאל בסיל. לחיים החבר הכי שלי. לא כיף לי בבית הספר, לחש עידו לאוזנו תפורה של בית תינוקות. הילדים לא משחקים איתי ולא מדברים איתי. בכלל אני לא רוצה ללכת לשם יותר. למרות המחשבות המצחיקות עידו נרדם, אבל כשהתעורר בבוקר הוא מצא ליד המיטה קופסת קרטון גדולה ומסתורית. על צידה השמאלית של הקופסה זיהה את אותיות שמו כתובות בענק. על צידה הימנית היו מודבקים המון פני לבבות צבעוניים משולשים, קצת מרובעים, והמון פנים עגולות צהובות ומחייכות. את חייבת לקום, הוא ניער את גופה של אחותו ולחש באוזנה. איך אישה רועמת. מישהו היה בחדר שלנו הלילה. מישהו שם לי ליד המיטה מתנה. גאיה פתחה עין ואז עוד עין וחייכה אליו. זה ממני, תפתח את הקופסה. איזו התרגשות! עידו קפץ על המיטה, משך בחוזקה את הסרט הכחול, פרם את הסרט האדום, משך את נייר הדבק והתחיל לפתוח את הקופסה. בפנים הוא מצא עוד קופסה לבנה שהייתה תופה בנייר עיתון צבעוני, ובתוכה הוא מצא קופסה סגולה גדולה מלאה בשקיות מרשרשות, בניירות מקופלים, בקראי עלי כותרת של פרחים אדומים ובכל מיני מדבקות, ובפנים היה בקבוקון קטן שקוף שעליו היה כתוב באותיות זהירות שיקוי החברות, ובתוכו היה נוזל ורדרד מסתורי למראה. עידו ניער את הבקבוקון והסתכל בנוזל ששקשק בפנים. מה זה? גאיה התיישבה לידו. תשמע, אח קטן, הבאתי לך שיקוי קסם מופלא שיעזור לך בבית הספר. שיקוי קסם? זה נשמע מעניין. וגאיה המשיכה להסביר. זוכר שעברנו דירה פעם? שאלה את עידו. הוא לא ממש זכר, כי הוא היה אז ממש תינוק. התחלתי ללמוד בקריאתה חדשה ולא ידעו לי חברות בכלל. זה מאוד היה קשה, אבל אז אמא נתנה לי את שיקוי החברות ואמרה לקחת לגימה אחת בכל בוקר, ואתה לא מאמין כמה שזה עזר. פתאום היו לי המון חברות. עידו באמת לא האמין. שיקוי קסם יש רק באגדות, אבל רגע לפני שיצא מהחדר הסכים להציץ בדף ההוראות שהיה מונח בתחתית הקופסה. גאיה עזרה לו לקרוא. להצלחת הקסם יש לשתות לגימה אחת ולא יותר. במהירות. מהשיקוי כשהעיניים עצומות חזק, ועד לקפוץ 3 פעמים על רגל שמאל, לילל פעמיים מיהו מיהו, לקשקש בישבן ולמשוך בעדינות את אוזן ימין כלפי מטה, והכל לפני 8 בבוקר. עידו משך בכתפיו. מה יש לו להפסיד? הוא פתח את הבקבוקון, עצם את העיניים חזק, לגם לגימה אחת, לנוזל היה קם מתקתק, ואז קפץ 3 פעמים על רגל שמאל, הילל פעמיים מיהו, קשקש בישבן ומשך את אוזן ימין כלפי מטה. זה היה מצחיק. מחוץ לחדר נשמע קולות שלה. גאיה ועידו צריך להתייבש. הגיע לנו ללכת לבית הספר, דווקא כשהתחיל הכיף. אחר הצהריים ישב עידו במטבח. גאיה חזרה מבית הספר וישבה לידו. מה קרה? שאלה אותו. עידו ניסה לו לבכות. שיקוי החברות שלך מקולקל. אף אחד לא אמר לי שלום כשבאתי לבית הספר. ואתה אמרת להם? שאלה. מה פתאום? למה שאומר להם שלום? אני לא חבר שלהם. משך עידו בכתפיו. אוי, אני רואה שלא קראנו את כל ההוראות. חכה רגע. גאיה רצה לחדר והביאה דף ההנחיות להצלחת הקסם. רגע, הנה זה. חשוב מאוד להגיד בוקר טוב לכל מי שאתה רואה בחצר. קראה. לכן זה לא הצליח לך. צריך לעקוב אחרי כל ההוראות.
למחרת עידו גם לגימה בשיקוי החברות הקסום, ולא שכח לקפוץ 3 פעמים על רגל שמאל, לילל פעמיים מיהו, לקשקש בישבן, ולא שכח לקפוץ 3 פעמים על רגל שמאל, לילל פעמיים מיהו, לקשקש בישבן ולמשוך בעדינות את אוזן ימין כלפי מטה. כשהגיע לבית הספר כמה דקות לפני הצלצול ראה את איתי ואת מאיה משחקים. בוקר טוב אמר להם, אבל רק כי הוא היה חייב. להפתעתו הם הרימו את הראש מהמשחק וענו לו, שלום עידו, זה היה משונה. אחרי הלימודים חיכה בקוצר רוח שגאיה תחזור מבית הספר. נו, זה עבד? שאלה כשרץ אליה ברגע שנכנסה הביתה. הם לא בדיוק ענה עידו. כולם אמרו לי בוקר טוב, אבל עדיין אף אחד לא שיחק איתי בהפסקה. אוי נהיה לך גאיה, אני רואה ששוב לא קראנו את ההוראות עד הסוף. היא הביאה את הדף וקראה, כדי שהשיקוי יעבוד. צריך לחייך לכולם ולהציע לפחות ל3 ילדים לשחק יחד. למחרת אחרי שלגן וקפץ והילל ומשך, התאמן איתו בחיוכים. הוא חייך לאמא ולאבא ולגאיה, וגם סתם לאנשים שחלפו על פניו ברחוב. כשהגיע לבית הספר החינוך, החיוך כבר היה חלק מהפנים שלו. בוקר טוב, חייך לנעמה וחיכה אליו בחזרה. גם סתם, ובהפסקה המשיך עידו לחייך ושאל את ליבי אם היא רוצה לשחק איתו, והיא רצתה, וגם בן רצה להצטרף אליהם וגם מיכאל. כשאמא באה לקחת אותו, בן שאל אם הוא יוכל לבוא אליו. בן שאל אם הוא יוכל לבוא אליו מחר אחרי הלימודים. בטח שכן. זה עובד, גאיה, זה עובד. שיקוי החברות פועל, קרא עידו בהתרגשות. כשהגיע הביתה, גאיה עמדה במטבח עם הגב אליו. רגע עידו, לא עכשיו. אבל הוא כבר ראה מה היא עשתה. לידה קנקן מיץ ומתגע ממנו בקבוק של שיקוי החברות. מה קורה פה? פיו של עידו רעד והוא התאמץ לבכות. את עבדת עליי, השיקוי המופלא הוא סתם מיץ. מה פתאום אמרה גאיה? לא עבדתי עליך, כי השיקוי הוא רק עזרה קטנה. מה שבאמת עוזר זה החיוכים והבוקר טוב, ולהציע לשחק יחד. עידו לא הבין את זה. בשביל מה השיקוי? בשביל להזכיר לך את זה ולתת לך אומץ. גאיה סגרה את הפקק של הבקבוקון והושיטה אותו לעידו. עידו היה מבולבל. מצד אחד, איזה מין קסם זה שאפשר להכין אותו בבית? מצד שני, מחר אחר הצהריים בן יבוא אליי לשחק. מאז עברו הרבה ימים, עידו יש עם מי לשחק בהפסקות, וגם 2 חברים הכי טובים שאיתם הכי כיף לו, בן וליבי. אבל לפעמים כשהוא מרגיש כזה עצוב ובודד הוא מוציא את שיקוי החברות מהמגירה, הוא לוגע ממנו לגימה במהירות כשהעיניים עצומות חזק, ואז קופץ 3 פעמים על רגל שמאל, מיילל פעמיים מיהו כמו חתול, מקשקש בישבן, מושך בעדינות את אוזן ימין כלפי מטה ואפילו את אוזן שמאל, והחיוך מיד מגיע.